היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לבלוג הכי מרגש בשבילי עד עכשיו. משהו שחיכיתי לו מלא זמן, וסוף סוף היום זה קורה. אז מי שצופה בבלוגים שלי כבר הרבה זמן, מלפני איזה 3 שנים, סיפרתי לכם שאני ממש רוצה להאריך את השיער שלי ולתרום אותו. זהו, הגיע הזמן. לדעתי, אני מוכנה כבר. היום אני הולכת לספר את עצמי. השיער שלי ממש ממש שרוף וקש. רציתי כמה פעמים לתרום את השיער, הבעיה היא שמרוב שהוא שרוף, אז אמרו לי שהוא לא מתאים, אבל לא נורא, אני אגדל אותו והוא יהפוך להיות יותר חזק, אני מקווה. וואי, זה קצר ממש. יון, לא מאמינה שעשיתי את זה. אני רוצה לתרום את השיער. הוא ארוך מדי. לדעתך יהיה לי 30 סנטימטרים לתרומה? אני חושבת שעדיין לא. אני צריכה למדוד את זה. האמת שמי שצופה מלא זמן, אז כל הזמן מגיב לי כזה, מיכל, מתי את תורמת את השיער? אז היום סוף סוף אני הולכת לתרום את השיער שלי לחולי סרטן. גם מתרגשת לתרום את השיער שלי, וגם מתרגשת שהולך להיות לי קרה. הפעם האחרונה שהיה לי קרה היה כשהייתי ילדה ממש קטנה, כאילו, ממש בגן. הולכת להיות היום מיכל חדשה. New year, new me, כמו שאומרים. אגב, מעניין אותי לשמוע, תכתבו לי אם תרמתם פעם את השיער, או שאתם מתכננים בקרוב לתרום את השיער. כמו שאתם יודעים, יש לי 3 אחיות, וענבל ויעל כבר תרמו את השיער שלהן, אז היום זה תורי. ככה השיער שלי נראה היום. משנה לשנה, מן הסתם הוא מתארך יותר, מבלוג לבלוג. ממש אפשר לראות הבדל בין הוולוגים הישנים שלי להיום. הוא מגיע לי ממש עד הישבן. לדעתי הוא ארוך מדי, כאילו לפחות בשבילי. ואני לא רוצה סתם ללכת למספרה ולגזור את כל החלק הזה. אני רוצה שיהיה לזה אשכרה שימוש טוב, שאני אני יודע שעשיתי עם זה משהו מועיל וטוב. וגם למה אמרתי, אוקיי, מיכל, אם את רוצה שיער קצר, אז לתרום. אני מתה כבר לעשות את השינוי הזה, וקצת, אתם יודעים, לגוון. אני כל החיים שלי עם שיער ארוך. אז אם אתם זוכרים, לעומת פעם, היום השיער שלי מאוד בריא. גם שמרתי עליו כמה שיותר, כי ידעתי שאני רוצה לתרום אותו. אז אתם יודעים, אין לו כימיקלים, הוא לא צבוע, לא עבר החלקה או משהו כזה. ככה הוא נראה בטבעי שלו. ולמי שיש שיער ארוך, יודע שזה ממש קשה לטפח שיער ארוך, ווואלה, אין לי כוח יותר לזה, אני די. אגב, איזה סוג שיער יש לכם? קצר, ארוך, באמצע, בינוני כזה? וואו, ועכשיו גם קיץ? אז חם בטירוף, במיוחד עם שיער ארוך. אתם יודעים, העורף שלי כזה מזיע. מה אתה אומר? יהיה לי מתאים שיער קצר? ראית אותי פעם עם שיער קצר? לא. אני ראיתי את ניקיטה עם שיער ארוך, אם אתם זוכרים, עם רסטות, עם קרחת, ככה. ניקיטו שבינתיים הכין לנו טורטיית ירקות. לחיים. טעים, ניקיטה! יש כאן פשוט סלט ירקות עם גבינה לבנה. טוב, אחותי יעל אמורה להגיע כל רגע. רגע! היי! שלום! long time no see. איזה יפה, glow up girl. מה, את לבושה ממש יפה, תגידו, נכון שהיא לבושה ממש יפה? וואי, מה עשית בשיער? קוקו. אה, מהמם. את, מתי תרמת את השיער שלך? בסוף כיתה י' או משהו. אה, אוקיי, אז עברו כמה שנים, כי תראו, השיער שלה ארך מאז. זהו, ועוד הספקתי לעשות הרבה קצוות. והיה לך ממש קרה? כן. וואו. חברים, שימו לב, השיער עורך בסופו של דבר, כאילו, תמיד, כל שנה. עכשיו אני אעשה קרה בעוד כמה שנים, לא יודעת מה יהיה לי, פתאום יהיה לי רפונזל. טוב, התבלת הרבה וראית את השיער שלך. נכון. וראית מה עוד כן, ענבל באיזה גיל היא תרמה? וואי, ישן, אולי הייתה בת 16? כן, והיה לה קרה מטורף. היום יש לה שיער מלא, עם נפח וארוך. היי אוש, הבאתי הפתעה קטנה. היי, מה קורה? האמת, שמעתי שנכנסת. איך אומרים, גיסתך לעתיד? אני לא מבין בדברים כאלה. בא, אני גם לא. אני גם לא. תראי את העיצוב חדר העבודה שעשיתי. כן, הייתי בבלוג. אם אתם גם רוצים לראות קישור לבלוג שעיצבתי את החדר העבודה בתיבת מידע למטה, איך זה לגזור לי את השיער היום? עוד לא עשיתי את זה. נכון, אבל מתרגשת? לא? מה, זה לא כיף כאילו לגזור לבן אדם אחר שיער? יצא לך פעם? כן. בסדר, אבל היום את כאילו גוזרת שיער לתרומה, זה מרגש, את עוזרת פה במשהו. כן, אני פשוט בן אדם שלא מתרגש.
עד שהרגע מגיע, ואז אני כאילו... כן, ואז היא כזה... אני רועדת, ואז היא תעשה לי כזה פחק על כל השיער. אני אספר לכם למה בכלל היא יעל זאת שגוזרת לי את השיער. ניקיטה למד איך לעשות צמה, אבל הוא עוד לא כזה טוב בזה, ואני חוששת שהוא לא יעשה את זה כמו שצריך. אמרתי, אוקיי, יעל, בואי. בואי הביתה. סורי, ניקיטה, אני סומכת על יעל שתטפל לי בשיער הרבה יותר טוב. למרות שתכלס, אם אתם רוצים לתרום שיער, אתם יכולים גם פשוט ללכת למספרה. יש המון מספרות שעובדות עם זיכרון מנחם, ובעצם הם יכולים לגזור לכם את השיער בצמה, ואז לתרום את זה לזיכרון מנחם. אני אשים לכם קישור של כל הפרטים בתיבת מידע למטה, ושל האתר של זיכרון מנחם. ואם אתם לא רוצים ללכת לאף מספרה, אתם גם יכולים לעשות את זה בבית, כמו שעכשיו אנחנו ליטרלי יושבות כאן. בוא נראה להם איך עושים את זה. אוקיי. אמא למספריים! ואם אתם רוצים לתרום בבית, אז אלו הדברים שאתם צריכים. את יעל! פתאום אני על השולחן. אתם צריכים דבר ראשון את יעל, הכי חשוב, סתם. מישהו שאתם סומכים עליו, שיעשה לכם קק ולא... אז בתכלס כל הפרטים גם רשומים באתר של זיכרון מנחם. אגב, זה לא פרסומת או משהו כזה, אני לא עובדת איתם. אני עושה את זה מרצון שלי, כי זה באמת חשוב בעיניי. ובא לי לעזור להם, וככה שיהיו עוד הרבה אנשים שיתרמו את השיער שלהם. אז ככה, כל מה שאתם צריכים זה. מסרק לסרק את השיער. גומיות, צריך שתיים. שבעצם אחת תהיה בהתחלה, והשנייה תהיה בסוף של הצמה. צריך גם סרט מדידה, כדי בעצם למדוד את השיער. ובשביל לתרום צמה צריך לפחות. כאילו מינימום של 30 סנטימטר. האם יש לי 30 סנטימטרים? כמובן ש... מספריים! יעל רוצה גם להכניס לי את השיער לסקית לפני שהיא מכניסה את זה לתוך המעטפה שבעצם אותה נשלח בדואר לזיכרון מנחם. כמובן גם צריך לכתוב את הכתובת שלהם כשאתם שולחים את זה בדואר. הדפסתי את זה מהאתר שלהם, זה בעצם דף שצריך למלא כאן את הפרטים האישיים שלי ולשים את זה במעטפה ביחד עם השיער. שהשיער שלכם לא עבר החלקה, נכון? נכון, כן. כאילו החלקה כימית, משהו כזה, זה לא יתקבל. אם הוא צבוע אז זה כן כאילו יכול להתקבל. וואלה. צריך לבדוק את זה בעיקרון, וגם אם השיער באמת ממש ממש הרוס, אז גם צריך לבדוק. אבל באופן כללי, גם יש שיער שנגיד, אם הוא לא מתאים לתרומה, אז הם מוכרים אותו ומשתמשים בכסף כדי להשתמש ליצירת פאות. מהמם. יאללה, זה הזמן להיפטר מכל זה. להוריד את המשקפיים? כן, תורידי, שלא יפריע וגם תישעני על הכיסא. בינתיים, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם ל... הבוץ. יפה. ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה. סרטון חדש. יפה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו צמה. ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג. סירקתי את השיער. הכי ישר שהיא יכולה. עכשיו אני מודדת קודם את השיער כדי שאני אבין פחות או יותר מאיפה אני רוצה להתחיל את הצמה. קרה זה סבבה מבחינתך? כן, כן, קרה. איפה את רוצה? אני רוצה לתרום טיפה יותר ממה שצריך. אני לא רוצה 30 סנטימטרים, אני רוצה יותר מ-30. נגיד פה מתחיל ל-1 ופה עד לשיער הקטן שלי, אני כבר יכול להגיע ל-39, ל-40. אני צריכה לעשות לך גומייה בלמעלה. מאיפה שבעצם גוזרים לי את השיער? נעשה צמה אחת או שתיים? אחת. השיער שלך הוא לא שיער רבי. אנחנו תורמים 40 סנטימטרים, צריך פחות, כאילו 30, אבל מה זה משנה? נכון, זה לא קריטי, אם אני מביאה יותר. לא, בכלל לא. אני בתחילת צבא. את בטוחה שמחשיבים את הקצוות השרופים? לא, לא מחשיבים אותם, אבל שוב, הקצוות השרופים שלך הם בהכי למטה, זה כאילו 41-42, מבינה? יאללה, רגע, הגזירה! התחלת? אומייגד, היא גוזרת, אומייגד. אומייגד! יואו! אני בהלם, אני שומעת את זה! אני שומעת את הגזירה! לא, אני בהלם. אני מתרגשת. יא, הלב שלי דופק. אני כל כך מתרגשת, אני לא יודעת לתאר את זה. כמה פעמים אמרתי את המילה מתרגשת? אימאלה, אימאלה. יואו! לא יודעת למה, אני ממש שמחה! יואו, אימאלה! וואי, כמה שיער יש לי, מה זה? כן, כי אין מה לעשות, גם אם הוא דליל, יש הרבה הרבה זקיקי שיער. מה זה, שנה את גוזרת לי את השיער? יואו! מישהו הולך לזכות בזה. איזה כיף! רגע, אני לא רואה כלום! חכו, אני אשים משקפיים! וואי, השיער שלה לא יצא כזה עקוב. אפשר ליישר אותו קצת. אומייגאד! אני בהלם! יואו! זה מתאים לי! איזה מוזר! אני לא מזהה את עצמי! וואי, זה ממש מתאים לך! וואו! אני ממש אוהבת את זה!
רגע, אני שנייה רוצה לעוף על עצמי. יואו! אני, אין לי מילים. תגיעי בלב. מה? תגיעי בלב. ביי. הלב שלי ככה. מה אתם אומרים? איך אני נראית ככה? תגיבו לי בתגובות באיזה גיל אני נראית ככה. אני חושבת שאני נראית ככה בת 26. או שזה מצעיר אותי? מה אתם אומרים? זה מבגר או מצעיר אותי? אני עכשיו מרגישה מה זה כיף. כאילו, לא כבד לי. אני יכולה לעשות ככה with my hair back and forth with my hair. סוף סיוון תגיד, את בעתיקה. אה, גם לסיוון יש קרה, אז עכשיו העתקתי מאחותי סיוון. תקשיבו, לא חם לי בעורף. למה לא עשיתי את זה עד היום? אה, נכון, הערכתי כדי לתרום את השיער, אבל קרה הרבה יותר מתאים לי משיער ארוך. מה אתם אומרים? יותר יפה לי שיער קצר או שיער ארוך? תכלס לא באמת אכפת לי, זה מה יש, ועם זה נתמודד. הוא נראה הרבה יותר בריא פשוט עכשיו. נכון? שאני התערמתי פתאום, הבנתי כמה זה חשוב. יו, אני לא חשבתי שאני אעוף על זה כמו שאני אעוף על זה עכשיו. אני חשבתי כאילו שאני פחות אוהב את זה. אבל בואי תראה, אני אספר לך את האורך של השיער. כן, אז בואי תראי אבל, תקשיבי. את רוצה להגיד לי שכל זה אני טיפחתי במשך השנים. כן. אומייגאד, זה השיער שלי. אימא, זה השיער שלי. מה אתם אומרים, איך זה? יפה. חד משמעית, לא, זה מאוד יפה לך ככה. אתה יותר אוהב אותי ככה? אני תמיד אוהב אותך. היי, תמשיך. אני כאילו בעלם שזה שיער אמיתי, כאילו... אני בעלם שכל זה השיער שלי. דרך אגב חברים, כדי ליצור בעצם פאה אחת, אז צריך 7 תרומות שיער של צמות כאלו. אז זה הולך להיות חלק מפאה. אנחנו עכשיו נכניס את הצמה למעטפה, אני קודם ארשום את הפרטים שלי. הכנסנו את הפרטים. עכשיו את הצמה אנחנו נשים בתוך השקית הזו, כדי שזה ישמור עליה, ונסגור את זה. מושלם. ונכניס למעטפה. וזהו, עכשיו אנחנו סוגרים את זה. ייי! יעל עכשיו כותבת את הכתובת שלהם, שלשם בעצם נשלח את הצמה. מוזמנים לצלם מסך למי שרוצה גם לשלוח. הכי קל ופשוט, כמו שראיתם, עכשיו אני הולכת לשלוח את זה בדואר. אגב, אתם יכולים גם פיזית לבוא אליהם ולהביא להם את זה, הם נמצאים בירושלים. יעל עוזבת אותי, חוזרת הביתה. ביי יוש. הבאתי לה כמה מתנות שתביא גם לאחיות וגם לעצמה. מה את עושה? שתבינו שכל פעם שהיא באה אליי הביתה היא מחבקת את הדובי הזה. את רוצה אותו? בטח. לא, באמת. לא, אני רצינית. לא, אני אוהבת שהוא אצלך בבית, מה יש לך? אם אי פעם תרצי אותו, תקחי. אני באה לפה בשבילו. טוב, אני מתה לראות איך אנשים יגיבו שאני ככה. היי! אומיי, ממש יפה לך! כמה חיכיתי שתעשי את זה? היי! אומייגאד! וואו, תתחדשי, זה מושלם! תודה! היי! היי! אתן רואות מה חדש אצלי? אה, אומייגאד! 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 נו, אני אמרתי! זה מדהים, זה מהמם! תודה! תודה! מתקשרת לאבא שלי. בוא נראה אם הוא ישים לב, בדרך כלל הוא לא שם לב לכלום. טן, טדן! אה, יפה! מה יפה? יופי, מישהי פחותה? יעל. יותר צעירה בעצם כמה שנים. אולי גם אני אסתפר ככה? אומייגאד! לא נכון! אוי, עשתה קרה? זה נראה ממש טוב! היי יוש! היי, הסתפרת! היי, גם אני הסתפרתי! באמת? היי סיוון! אוי, זה יפה! תודה! זהו, עכשיו אני תאומה שלך. כבר לא, השיער שלי ממש ארך. וואי! וואי, זה מתאים לך, לא ידעתי שזה יהיה כל כך יפה. אני ידעתי איך זה ייראה בגלל שהסתכלתי עלייך ואז ידעתי שאני אראה ככה. היי יוש! את גזרת השיער? כן! מיכל, זה ממש יפה לך. וואי, זה ככה. מהמם לה. טוב, אז אלו כל האנשים שענו לי כרגע. תגידו לי את מי זיהיתם מכל השיחות וידאו. יואו, כל כך מוזר לי להסתכל על עצמי ככה במראה. אני לא צריכה עכשיו יותר מדי להתעסק בשיער. בכל מקרה, אני לגמרי ממליצה לכם לתרום את השיער שלכם, אם אתם יכולים. זאת באמת הרגשה מדהימה. שף ניקיטה, מה אתה מכין היום? שניצלים. וצ'יפס. אני עכשיו אחפוף את השיער, אני מתה לראות איך הוא נראה כשהוא רטוב. טוב, יאללה, בוא נעשה כאן טרנזישן של אחרי מקלחת.
טוב, אני סיימתי. עם שיער הטוב זה אפילו עוד יותר מוזר לי. וכן, אני שוב פעם לובשת את המרץ שלי, עברתי מהתחלת לוורוד כי פשוט הם הכי אהובים עליי. בכללי אני ממש אוהבת את המרץ שלי של האל תשכחו לחייך. כמובן אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, קישור תמיד בתיבת מידע למטה. טוב, יאללה, ארוחת ערב. בתיאבון. בתיאבון. טעים ברמות. ופינת הדבר הטוב היום הולך ל... אליה רחל אורח. הדבר הטוב שקרה לה זה שהיא תרמה את השיער שלה לחולה סרטן אתמול בפעם השלישית. והיא בת 12. כל הכבוד, אלופה. תכתבו לי בתגובות מה הדבר הטוב שקרה לכם או שעשיתם. שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.